היי, מה קורה? מה העניינים? מה נשמע, חברים? אני רק בודקת שאנחנו בשידור, ואז אנחנו ממשיכים. אז כן, כן, אנחנו בשידור חי, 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 עם גלי חי. אז טריקה, באמת. אני כל כך שמחה שאת פה היום. אז חברים, תוכנית שכולה אושו. אז יש לנו פה את המטפלת והמורה ומנחת המדיטציות של אושו, בין המפורסמות בארץ. כל מי שמחפש אושו מגיע איכשהו לטריקה, לרפיק ידידיה, ולעוד כמה אנשים ממש ממש טובים בתחום. אז היום טריקה תספר לנו קצת על אושו, ובכלל אני גם אקרא לכם מאחד הספרים שאני מאוד אוהבת של אושו. שימו לב, כשענל מתאימה. וזה בעצם השיר שאתם הולכים לשמוע עכשיו, שיר שהלחנתי שכתב אושו, וגם קוראים לאלבום, מי שירצה להתעניין באלבום, קוראים לאלבום כשענל מתאימה. אז מוקדש לרפיק ידידיה, אבל אני שמה לכם אותו, רגע. שימו לב למילים. Don't be afraid of experience, because the more experience you have, the more mature you become. Experience life in all possible ways, sweet, bitter, summer, winter, good, bad, dark, light. Experience all the dualities. Don't be afraid of experience, because the more experience you have, the more mature you become. Sweet, bitter, summer, winter, good, bad, dark, light. Experience life. In all possible ways, sweet, bitter, summer, winter, good, bad, dark, light. Experience all the dualities. Don't be afraid of experience, because the more experience you have, the more mature you become. And be, don't try. היי, חברים, אני מאז שמחה שחזרתם לכאן. נעשה סטופ. אז איזה כיף. אז טריקה צימלר. אני נורא מתרגשת שהיא פה. הייתי בהרבה מדיטציות שלה, וזה מה שככה אני רוצה להתחיל ולומר, שכיף לי שאת פה בגלל שגם דרכך הכרתי את אושו, ואני מאוד אוהבת אותו. הוא היה בזמן האחרון בכותרות, בתוכנית בנטפליקס. ואמרו עליו כמה דברים, וראו איזה צד אחד שלו, וצד שני שלו, ובכלל כל מי שמכיר את הסדנאות שלו, שהוא בכלל לא חושב על דברים כאלה, אז אולי מה יש לך מה לומר על זה? וואו. כבר כל כך הרבה נאמר על הדבר הזה. נכון, אז בגלל זה אולי לא, עדיף לא להגיד יותר מדי. כן, אני אגיד בגדול שכל התוכנית הזאת שהייתה באמת מרתקת, אין מה להגיד, הם עשו סדרה מדהימה. הייתה בעיקר על שילה. אגב, אני אגיד את זה כאן, הבת שלי שילה לא על שם שילה הזאת. לא. זה תיקון, זה שילה יותר טובה. לא. התוכנית הזאת הייתה בנטפליקס על שילה, שהייתה באמת אישה קריזמטית בטירוף, שמשהו קרה לה בדרך, והיא איבדה את דרכה. אפשר להגיד שבעצם אושו לא כל כך היה בתוכנית הזאת לצערי, ויש הרבה מאוד מה להגיד. האמת היא שמי שככה רוצה ללמוד עוד על זה, אז יש באמת ערוץ ביוטיוב של אושו טי-אל-וי, שאחר כך אני אספר עליו. יש לנו שם ארבעה פרקים של דיבור ארוך וקצת מייגע על ווילד קאנטרי. אתם מאוד מאוד מוזמנים. נכון, אז
כל אחד שיש לו בעצם יכולת לשים משהו בטלוויזיה, לביים משהו, לומר משהו, אז הוא בעצם מביא את הצד שהוא בוחר להביא. אז בתוכנית הזאת באמת בחרו כל מיני דברים לשים עליהם דגש, ואת זה הם הביאו בסופו של דבר. מבחינתי, אז אני כרגע רוצה דווקא להתעסק בדברים שאני נמשכתי אליהם מהרגע הראשון, בתור בחורה צעירה שהתחילה להתנסות בכל מיני דברים שקשורים לתודעה. אז הגעתי, את אחת הסדנאות הראשונות שהגעתי אליהם, זה היה מדיטציית חושך, מדיטציית סודות ומדיטציית מוות שלך באשרם, במדבר. את האשרם הקים רפיק ידידיה, שגם הוא אחד האנשים הראשונים שאני התחלתי ללמוד אצלו. אז קודם כל, מה הביא אותך לאושו? איך הגעת אליו? למה דווקא אליו? ומה מייחד אותו ומושך כל כך הרבה תלמידים אליו? נגיד, את, רפיק ועוד כל מיני... וואו, אוקיי, אז אני יכולה להגיד שאני הגעתי לאושו באופן ככה... אומרים שהתלמיד מוכן, המורה מגיע. ואני הייתי תלמידת רוקחות, אני למדתי, אני רוקחת במקצוע שלי גם, אחד הכובעים. ובשנה א' רוקחות ככה עברתי חוויה מאוד מאתגרת של התקף אפילפסיה. מאוד מאוד קשה, שככה לקח אותי לפגישה קרובה עם המוות. ובעקבות ההתקף אפילפסיה הזה, שבו חוויתי את עצמי, ראיתי את עצמי מבחוץ. עכשיו, אני באותו רגע, תביני, הייתי סופר ריאלית, סופר פיזיקה, ביולוגיה, כימיה. שום דבר לא בכלל היה בדרך של הרוחניות. זה גרם לי לשאול שאלות. התחלתי לשאול שאלות ככה בשקט, ואיני לבין עצמי עם עוד כמה אנשים, באמת קצת התביישתי אפילו בזה שאני יוצאת מהארון והופכת להיות מין רוחניקית כזאת. התחלתי את דרכי דווקא עם המערישי מהשיוגי במדיטציה טרנסדנטלית שלמדתי בירושלים, ומהון להון הכרתי מישהו שלימים היה בן זוג שלי לזמן מה, והוא היה סניאס של אושו, הוא היה תלמיד שלו. ודרכו הגעתי באמת לפגישה הראשונה שלי עם אושו, עם הלימוד של אושו, היה שני ספרים שהוא נתן לי לקרוא. אחד היה הספר המדהים הזה שהבאת פה היום, סגירת מעגל, כשהנעל מתאימה. זה בעצם חלק מהמשפט, כשהנעל מתאימה, הרגל נשכחת. ספר מדהים. ספר מדהים, הגיגים מדהימים. והספר השני שקראתי שלו היה החיפוש, למי שמכיר. שם פרק שלם של דפים בשחור. שם פשוט, זה פרק על ריקות. אז, הקו מחשבה המצחיק הזה של אושו, הדרך שבה הוא ניגש לכל הנושא הרוחני, להסביר לנו האנשים המערביים את כל הנושא של המדיטציה, של מה זה תודעה, באופן שהוא לחלוטין קצת מטריס, קצת רבליאס, קצת מרדני, קצת הייתי אומרת שם שוחט כמה פרות קדושות, מאוד עורר את הסקרנות שלי, ומהון להון הגעתי לפונה. אותו חבר לשעבר עזר לי, וככה כל הקליטה שלי הייתה מאוד מאוד קלה. הגעתי עם חברה לפונה, התוכנית הייתה לי שם 3 ימים ולנסוע לגואה. בסופו של דבר נשארתי שם, זה היה ב-99, נשארתי שם. סופית חזרתי לישראל ב-2005, באוגוסט 2005. שם בעצם נחשפתי לטכניקות של המדיטציה, לכל ה... לימוד של אושו שהוא מאוד מאוד רדיקלי ומאוד מאוד פונה למיינד המערבי דווקא. את שאלת מה מייחד בעצם בלימוד של אושו. כן, מה אושו מביא גם בלימוד שלו? אם יש כמה דברים שככה הפכו להיות קצת אולי, הייתי אומרת, מין סלוגנים קצת מהעולם של אושו, אז יש את המשפט זור באבודה. אז על שמו נקרא הפסטיבל וכולי. נכון. אז זה בעצם משפט שאושו הביא לעולם, כאשר הוא בעצם פונה לאדם המערבי, והוא אומר לו, אחי או אחותי, אתם לא צריכים למטוש את החיים, אתם לא צריכים to renounce, להתנזר מהחיים עצמם. תהיו, הוא אומר, כמו פרח לוטוס, שחי בביצה
אבל המים לא נוגעים בו. אתם מוזמנים לחיות את החיים במלואם. כי יש בנו בכולנו איזה מין אמונה כזו, שכדי להיות אדם רוחני או כדי להגיע להערה, whatever that means, אנחנו צריכים לנטוש את החיים. להפוך להיות מין עניים מרודים כאלה, שחיים מהיד לפה, מתקלבים בכל מיני מקומות, לא עובדים, לא מנהלים חיי זוגיות, בלי סקס, בלי בעצם איזשהו מקום של, כן, התנזרות לחלוטין. כן. אושו בעצם יצא באיזושהי אמירה שהוא אומר, אתם מוזמנים לחיות את החיים, תחיו אותם במלואם. תחגגו אותם, לא רק תחיו אותם, אלא תחגגו. תהפכו אותם לחגיגה שצריך לגלות אותה ולחגוג אותה, ולא משהו שצריך רק to announce, לסגת ממנו. המרכז שלו בפונה הוא דוגמה חיה לדרך שבה בעצם הוא מלמד אותנו לחיות. השילוב של מדיטציה מצד אחד, ועבודה של תרפיה אינטנסיבית מצד שני. מדיטציה ותרפיה. כן. כי המדיטציה היא למעשה כלי שמוציא אותנו קצת, עושה לנו זום אאוט מהסיפור של עצמנו. אנחנו מסתובבים ומספרים לעצמנו סיפור, ויש לנו בעיות בתוך הסיפור הזה, ויש לנו את הילדות שלנו, וכל הדברים שעברנו וכאבנו ונפגענו, ודברים שאנחנו רוצים, אנחנו מאמינים בעצמנו, אנחנו לא מאמינים בעצמנו, פחדים וכו' וכו' וכו', כן? לא חסר. המדיטציה בעצם מאפשרת לנו לעשות איזשהו זום אאוט מהסיפור, ולשהות באיזשהו מרחב שקט. הבעיה היא שלפעמים מדיטציה הופכת להיות בריחה, כמו כל סם אחר. אז כאשר אנחנו משתמשים במדיטציה כעוד כלי כדי לעבוד בו זמנית, כן, הכלי הזה של המדיטציה לוקח אותנו, שתקרא ורטיקלית, מהסיפור. הכלי של התרפיה עדיין משאיר אותנו בתוך הסיפור שלנו, אבל אם כבר סיפור, שיהיה סיפור טוב. אנחנו לומדים להכיר את עצמנו. אנחנו לומדים להכיר את האני הזה, כל הסיפורים שלו. ואושו מדבר על זה קצת כמו על שתי כנפיים של ציפור, כן? שרק כנף אחת אנחנו די יפים במעגלים. כאשר אנחנו משתמשים גם בכנף של המדיטציה, וגם בכנף של התרפיה, אנחנו יכולים באמת לחקור את הדרך, לחקור את עצמנו, להבין את עצמנו, ולשדרג את עצמנו. כבן אדם, כמי שאני, כבת, בת זוג, אימא, חברה, אחות בקהילה, וכמובן, להמשיך ולתרגל את התרגול הרוחני שמוציא אותנו מעבר לסיפור. אני חושבת שזה מה שבעצם משך כל כך הרבה אנשים לאושו, דווקא מהאנשים המערביים. את יכולה לתת דוגמה, נגיד, למדיטציות, ואם זאת גם דוגמה לתרפיה, כי זה שני דברים שעושים ביחד, אז נגיד, בתוך התרפיה יש אולי קונסטלציה, או משהו כזה, ובתוך המדיטציות יש את ה... איך זה עובד, איך העבודה מתבצעת בפועל, בתוך אשרם או בתוך מרכז רוחני כזה? אז במרכז הרוחני של אושו בפונה יש בעצם הרבה מאוד מתחמים, כאשר יש את האזור המרכזי שפעם היה הבודה הול, היום זה האושו אודיטוריום, שזו פירמידה ענקית ומדהימה, שלמעשה מ-6 בבוקר רצות שם מדיטציות לכל אורך היום. המדיטציות של אושו, שזה עוד משהו שמייחד אותו מאוד, הן מדיטציות ממש מדעיות שמותאמות למיינד של האדם המערבי. אנחנו לא יונקים מדיטציה עם חלב אמנו. אנחנו לא מתורגלים בזה. אנחנו לרוב מגלים את זה באיזשהו גיל כבר בוגר. נכון. למרות שהיום כבר חבר'ה, כאילו, לפעמים בגיל צעיר יותר באים, זה מרתק. כן. אבל אני לפחות בגיל 24 גיליתי את המדיטציה. והמדיטציות שלו הן טכניקות שהן בעצם לוקחות אותנו ממצב של המיינד שלנו ביום יום, פעיל, חושב, טרוד, למצב של שקט.
הרבה מאוד מהמדיטציות שאושו נותן הן מדיטציות אקטיביות. המדיטציה הראשונה שאיתה מתחילים את היום באשרם של, במרכז של אושו בפונה, זוהי מדיטציה דיינמיק, שהיא מדיטציה מאוד, כשמה כן היא, דינמית. והיא בעצם מאפשרת לנו לשבור דפוסים של מחשבה. מובילה אותנו משימוש בטכניקה של נשימות, שימוש בקטרזיס, שחרור רגשי, הישר אל תוך מקום של שקט. ככה מתחילים את היום. לאורך כל היום יש באושו אודיטוריום מדיטציות שונות ומשתנות, מויפאסנה שהיא שקטה, צ'קרה ברית'ינג, צ'קרה סאונד. וואי, זאת, אלה מדיטציות מדהימות, אני ניסיתי אותן, וזה ממש עוצמתי, זה חזק, זה בהחלט מנקה. זה ריסטארט. לגמרי ריסטארט. אנחנו לא יכולים לשבת במדיטציה, רובנו, במיוחד אם אנחנו לא מתרגלים ותיקים, להתיישב, אנחנו יכולים לראות סופר רוחניקים מבחוץ, כן, לשבת כמו בודה, לעצום את העיניים ולעשות אפילו מודרות עם הידיים, מפלבל בעיניים, אבל בפנים יש רעש, בפנים יש ברדק, ואנחנו גם עסוקים הרבה מאוד בהאם אני עושה את המדיטציה כמו שצריך, למה אני חושבת, אני יודעת שאני אמורה לא לחשוב במדיטציה. המדיטציות האלה באמת נועדו ככה למרכז, לפקס ולהשקיט, אבל לא באופן שהוא רק חיצוני, אלא באמת עובד עם האינר קור שלנו. אז ככה יש מדיטציות למעשה לכל אורך היום. יש את קונדליני האהובה ב-4 ורבע, ובשעות הערב המדיטציה האחרונה שככה חותמת את היום, זה בעצם מדיטציית הערב של אושו, שיש מוקרן וידאו של אושו מדבר על נושאים שונים, שזה מדיטציה האהובה עליי. אני מאוד אוהבת לשמוע את אושו מדבר, מאוד, אני יכולה שעות לשמוע אותו מדבר בקורסים של הקורסים, איך קוראים לזה? דיסקורס. יום שישי שמעתי זה, אמרתי טוב, אני שמעתי 10 דקות, ואז שמעתי שעתיים, זה היה לא... אז יש גם בפייסבוק כל מיני דפים שאפשר באמת להקשיב לדיסקורסים שלו, וגם אפשר לעקוב אחרי טאריקה. וגם... יש אגב ביוטיוב... osho.com, האתר של המרכז הבינלאומי של אושו בפונה, הם מעלים, חלקם אפילו מתורגמים ביוטיוב לעברית. יש גם פרויקט של תרגום של דיסקורסים של אושו לעברית. להיות עם אושו, יש דווקא זה, אין לי מושג של מי זה, אבל זה עכשיו עלה, התחיל לעלות. יש להיות עם אושו, יש מדיטציית אושו של רסילה. אבל באמת ביוטיוב יש המון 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 סרטונים קצרים יותר, ארוכים יותר של אושו. יש גם אפליקציה שנקראת אושו רדיו, יש לי אותה. מעולה. כן, גם בהינדי אגב יש שמה. אדיר. אני מאוד אוהבת להקשיב לאושו בהינדי. את יכולה קצת לספר על התרפיה של אושו? מה זה תרפיות של אושו? כי אוקיי, הבנתי מה זה מדיטציות. התרפיה היא בעצם... כמו שאמרתי, לעבוד עם הסיפור שלנו. אנחנו כולנו, אפשר להסתכל על זה קצת כמו מחשב, לא? אנחנו כולנו מתוכנתים. החוויה שלנו ברגע הנוכחי היא תמיד מאוד מאוד מצומצמת. הסיפור זה כמו קצת מה שמופיע לנו על הדסקטופ של המחשב, כן? אבל כל מי שאנחנו, כל מה שמשפיע על מי שאנחנו, מה שאנחנו הופכים להיות, גדלים להיות, זה מושפע מ... תוכנות שהתקינו לנו עם השנים, מהרגע שנולדנו לפחות, אם לא לפני גם. המון אמונות בעצם על עצמנו, על העולם, חוויות שעברנו, טראומות, דברים שחווינו בחיים שלנו. עכשיו, כשאנחנו מדברים בעצם על תרפיה, אנחנו בעצם אומרים שאנחנו רוצים להסתכל על ההארד דיסק הזה, על כל החומרה, על כל איפה שהתוכנות מותקנות, ולהתחיל להסתכל ולהבין מאיפה הן באות בכלל. איפה למדתי את ההתנהגות שלי, את הדפוסים הרגשיים שלי? למה אני מגיבה כמו שאני מגיבה לסיטואציות מסוימות או לאנשים מסוימים? מה באופן לא מודע זה מפעיל אצלי מבפנים? ואנחנו הרי מכירים את עצמנו, אנחנו חוזרים על אותן התנהגויות. כשנדברת על אותן התנהגויות, זה גם יכול להיות על דיבור פנימי, פירוש של המציאות. ואנחנו רוצים להבין למה אנחנו כל כך מופעלים. למה זה כל כך מפעיל אותנו? למה זה מעורר בנו כל כך הרבה שליליות ורגשות קשים? כשאנחנו עובדים עם תרפיה, אנחנו יכולים לעבוד בתרפיות מסוגים שונים, כמו את הזכרת קונסטלציה משפחתית. נכון. חלק מה...
כן, אז זה העבודה באמת עם דינמיקה במשפחה שיכולה ללכת דורות אחורה. עבודות של פריימל, שזה עבודה עם הילדות המוקדמת. כן, מדהים. עשיתי גם סשנים כאלה, מדהים. זה מאוד מאוד חזק. מדיטציית האום שאני מנחה. כל העבודה של ה-Humaniversity, שזה המון עבודה של שחרור רגשי. יכולה לספר קצת על מדיטציית מוות, שזה מדיטציה שגם תרגלתי אצלך, עשיתי, מה משנה. וואו, זה היה מדהים, זה היה מדהים, זה שינה אצלי כל כך הרבה דברים בערב אחד. זה מדהים, אולי תני על זה כמה שורות. מדיטציית המוות היא בעצם לקוחה מתוך ספר שנקרא ויגיאן בהרב טנטרה, ספר הסודות של אושו. זה בעצם ספר שבו הוא מפרש טכניקות טנטריות, 112 טכניקות טנטריות שונות. אגב, אני אומרת טנטרה ומיד כולם בטח חושבים על סקס, אז לא. טנטרה זה בעצם דרך מאוד מתקדמת של לקחת את כל מה שמופיע לנו במציאות ולהפוך אותו לתרגול רוחני. לקחת אותו אל תוך הדרך. ואותו ספר של מקורי של טכניקות טנטריות, זה טכניקות של לקוחות מההינדו, טכניקות שנתן שיבה לבת זוגתו דבי, או שקטי, וישמה אחר. אושו לוקח את הטכניקות האלה ובאמת מסביר אותן עבורנו, כדי שנדע איך להשתמש בהן, כי זה כתוב בצורה מאוד מעורפלת. אז הטכניקה הזאת היא של מדיטציית המוות לקוחה משם, והיא בעצם מזמינה אותנו להישיר מבט אל אחד הפחדים הכי גדולים. אני חושבת הפחד הכי גדול שיש לכל אדם, זה הפחד מהמוות, המוות של עצמו והמוות של האהובים והקרובים לו. נכון. המדיטציה הזאת היא בעצם לוקחת אותנו לרגע המוות שלנו, ומאפשרת לנו התבוננות מחדש על החיים שלנו, כפי שחיינו אותם עד היום. כי אנחנו נוטים לחיות את החיים שלנו מאוד מאוד על אוטומט, לא? אנחנו כאילו כל כך דפוסים בתוך השגרה שלנו, משקיעים כל כך הרבה זמן במכשירים האלה, בעבודה שלנו, בכל מיני דברים שפתאום אנחנו שוכחים להגיד לילדים שלנו שאנחנו אוהבים אותם. להורים שלנו, כל עוד הם בחיים, כמה הם חשובים בעינינו, ומה הם בשבילנו, למשפחה שלנו, לאהובים שלנו, לקרובים שלנו, לעצמנו. את החלומות שלנו אנחנו שוכחים. אנחנו פתאום נכנסים לאיזשהו כזה טרנס. ולרוב אנחנו מתעשתים, זה קורה לנו שכאשר מישהו אהוב עלינו נפטר, פתאום ככה יש לנו איזשהו רגע של התפקחות והרהור בהיראיות של החיים שלנו. האם אני חיה? זה שאנחנו נחיה לנצח. מה אני רוצה לעשות? מה אני רוצה לעשות? ומה יקרה אם זה ייגמר היום? האם אני נהנית? זאת שאלה שהיא מאוד מאוד רלוונטית, גלי, כאילו, אם היום אני נגמר, היום, ואף אחד לא יכול להבטיח לנו שזה יישאר לנצח, נו? אף אחד לא יכול להבטיח לנו שאנחנו מחר נתעורר אני ועד בבוקר. אם היום זה נגמר, איך אני חייתי את החיים שלי? כמה מעגלים השארתי פתוחים? כמה דברים שמרתי ולא אמרתי? כמה תוכניות היו לי במגירה, אבל שמרתי אותם לזה שאני אצא לפנסיה. האם באמת אהבתי? מדהים. אז זו מדיטציה מאוד עוצמתית, היא מיועדת לאנשים שרוצים להעיז, להסתכל. היא אגב מתקיימת ב-20 לדצמבר, פה בתל אביב, בסטודיו קנטה. סטודיו קנטה זה פה באזור קרליבך. בכלל אני מציעה לכם להגיע למדיטציות של טריקה. היא עושה המון סוגים של מדיטציות של אושו. ובכלל תעקבו אחרי הדף שלה. שבוע יש לנו מדיטציה מדהימה שתהיה ביום חמישי. שהיא נקראת מדיטציית הלב של עטישה. אני לא יודעת אם עשית אותה, גלי. לא יודעת. מדיטציה שלקוחה מתוך הבודיזם הטיבטי, קצת דומה לטונגלן, שהיא בעצם מדיטציה של לקחת ולתת. והיא בעצם עובדת על היכולת שלנו להתמיר, היא גם מהטנטרה. להתמיר סבל ולהפוך אותו לאהבה, לחמלה. וככה פתאום הרגשתי שזה מאוד מאוד נכון, לאור הרבה מאוד התרחשויות שקרו בשבועיים האחרונים, המצב הביטחוני והרבה מאוד מתח, והרבה מאוד אנשים מסביבי שחוו המון קשיים ברמה האישית, הנפשית וגם הגופנית. אז
פתאום חשבתי שזה זמן ממש ממש טוב לתרגל את המדיטציה הזאת. אנחנו הופכים להיות כלי שמתמיר סבל מדהים. לאושר. אז זה גם משהו שיקרה. אני מקווה שאני אגיע, וואי, בא לי. בואי. ממש. אני רוצה לקרוא קטע מספר של כשענל מתאימה. זה אוסף הרצאות של אושו על סיפורים של צ'ונג צ'ו. צ'ונג צ'ו. הוא פרסי. טוב, אז ילד מרגיש חי, אקטיבי, הוא רוצה לרוץ ולרקוד. האם מנסה להכריח אותו לישון. האם פעם חשבתם על זה? שלמעשה זה לבקש את הבלתי אפשרי? האם תוכלו אתם ללכת לישון בכוח הרצון? האם תוכל האם עצמה להירדם בכוח הרצון? כשהשינה לא באה עליך, מה אתה יכול לעשות? הילד יעמיד פנים, יעצום את העיניים ויעמיד פנים, רק כדי לפקוח אותן שוב כשאימו הולכת. זה חינוך להעמדת פנים. זה חינוך שעושה ממנו צבוע, והכל בשביל דברים חסרי ערך לגמרי. שינה, אי אפשר להכריח. אין שום דרך לעשות זאת, שאם לא כן. מדוע סובלים כל כך הרבה אנשים מנדודי שינה? למה צריכים כל כך הרבה כדורי שינה? למה אנשים מתהפכים כל הלילה מצד לצד, ומהילד מצפים שישן לפי פקודה? שיקום לפי פקודה. אז הוא ילד טוב. כל אלה שהם טבעיים הם הילדים הרעים, וכל אלה שהם מלאכותיים הם הילדים הטובים. עכשיו, כל חיי האדם הזה יהיו חיי סבל. הוא ילך מכומר אחד לאחר, מרב אחד לאחר, והם ייתנו לו כל מיני משימות. אבל שום דבר לא באמת יעזור, כיוון שכל סגנון החיים שלו הוא קלוקל. אי אפשר להוסיף לו דבר, כי כולו עקום. צריך להשתחרר מכל המבנה ולהתחיל לגמרי מההתחלה, מחדש. אז או שהוא מורד, הוא קורא תיגר על החוקים ועל הכללים החברתיים, על כל האוטומט הזה שאת מדברת עליו, כל מה שהופך אותנו לעבדים. את יכולה לפרט מעולמך כמטפלת, מורה, מנחת מדיטציות, איך דפוסים חברתיים משבשים לנו את האישיות והחיים, ואיך אפשר לשנות את זה, גם לפי מה שאושו אומר ולפי מה שאת מעבירה גם. אז כמו שאמרתי מקודם, ההארד דיסק שלנו. אם אנחנו נשאל את עצמנו, את המאזינים והצופים שלנו עכשיו, ישאלו את עצמם כמה אמונות אמיתות אנחנו סוחבים על דברים שנראים לנו כאילו סופר הגיוניים, אבל מעולם לא עצרנו לרגע לשאול האם זה באמת כך. יש לנו אמונות על אהבה, למשל. אהבה שווה כל מיני דברים. מה זה הדברים האלה? זה דברים שאנחנו מכירים מהבית שלנו. אהבה שווה, נו, מפולניה, אוכל, כסף, אהבה שווה חרדה אולי לפעמים, אם אני חרדה לך, אז אני מאוד אוהבת אותך. שליטה, קנאה, יש לנו כל מיני דברים מאוד מאוד מוזרים. אבל זה לא רק על אהבה, יש לנו אמונות על שפע, על כסף, על מה זה להיות אישה, מה זה להיות גבר, מה זאת משפחה, מה זה נורמלי. אנחנו מוצפים באמונות. עכשיו, אין לנו ברירה. כל האמונות האלה, כל התוכנות האלה שמותקנות לנו בהארד דיסק, אנחנו מקבלים אותם כי אנחנו צריכים לחיות. וההורים שלנו תמיד עושים את הטוב ביותר. הם עושים בהתאם למה שהם קיבלו בבית, למה שלימדו אותם. ואם אנחנו נסתכל אחורה ככה, ונראה בעצם המון אמונות שאנחנו מסתובבים איתן. מאיפה הן מגיעות? הרי ברגע שנולדת גלי, אמרו, אוקיי, בת. מהרגע שאמרו בת, ישראלית, יהודיה, גם את היית באברך דתית, לא? דתיה. אז זה גם דתיה, יש לנו אשכנזי, יש לנו מזרחי, יש לנו כבר כל כך הרבה תגיות ותוויות שאת מסומנת בהן עוד לפני שבכלל פקחת עיניים ואת יודעת שאת קיימת. תינוקת, קטנטונת.
ומהרגע, אנחנו אפילו עוד לא יודעים לדבר עד גיל שנה, לא? שאנחנו מתחילים להוציא את המילים הראשונות שלנו. מלמדים אותנו הכל, עם הרבה מאוד רצון טוב, אבל מלמדים אותנו. מלמדים אותנו המון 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 דברים. וכל הדברים האלה שאנחנו לומדים בבית, הן כמו תוכנות שמותקנות לנו במערכת. זה גם לא רק מהבית, זה פרסומות, טלוויזיה, עיתונים. בוודאי, כאשר אנחנו גדלים, אנחנו כבר גם נחשפים הלאה. יש את זה, בלי עין הרע, אנחנו תפתחי טלוויזיה, תראי חדשות. גן? או גן זה, כן, זה הרבה לפני. גן, בית ספר, חינוך, כל עוד. קראת עכשיו על קטע מאוד מאוד יפה, על מה זה ילד טוב. מי הוא ילד טוב? אז מי עוד מי הוא יהודי? כן. מי הוא ילד טוב? מי ילדה טובה? מי אישה טובה? בת טובה? כל כך הרבה דברים שאנחנו לומדים, ואנחנו מסתובבים עם זה בעולם, ווואלה, אנחנו לפעמים מוצאים את עצמנו, מנסים תחויים. כן, או מנסים להיות מה שאנחנו אמורים להיות. ואם זה לא קורה, אז אנחנו לא בסדר, אנחנו מנסים אנחנו לתקן. אנחנו מרגישים לא בסדר עם זה שאני חונכתי להיות איקס, אבל משהו בפנים מרגיש אחרת. Mm-hmm. יש בי קול שחונכתי להיות צייטנית, חונכתי להיות נגיד אישה קטנה, חונכתי להיות, אבל משהו בי רוצה דווקא לפרוץ ולהגשים את עצמו. כל כך הרבה, זה דיברתי על התניה אחת קטנה שמתוך העולם הנשי, אבל תקשיבי, אנחנו ערימה אחת גדולה של התניות, חלקן יעילות, חלקן טובות, חלקן מובילות אותנו בחיים, חלקן מאוד לא. ואלו בעצם המקומות שבהם אנחנו רוצים לעצור שנייה ולהסתכל על מערכת האמונות שלנו. דיברת על אושו כמורד, אושו היו לו 97 רולס רויסים. כל בן אדם מפקח עין לצורך להסתכל על הדבר הזה, 97 רולס רויסים, למה צריך כל כך הרבה? אז מעבר לזה שזה התגלה כהשקעה ממש טובה באותם שנים, זאת לא הייתה המטרה. הפרובוקציות האלה גרמו לאנשים, עדיין גורמות לאנשים, לעצור שנייה ולהסתכל על מערכת האמונות שלהם, כי מאחורה עומדת אמונה שאדם מאסטר רוחני, אסור לו שיהיה לו כסף, הרבה כסף, או רכוש. עכשיו, הוא לא לקח רולס רויס אחת. באמת, הוא גם קושי השתמש בזה בכלל. הוא לקח 97. לצורך מה? לצורך הפרובוקציה. כדי לעורר אנשים. להסתכל על מה זה שהם כל כך מאמינים ודובקים באמונה הזאת. ואז להתחיל לשאול שאלות. אני יודעת ש... כשאני התחלתי להסתכל על כל מערכת האמונות שלי, אני נדהמתי. כמה שטויות סחבתי עם עצמי. כמה דברים מיותרים, כמה אמונות מיותרות שלא מקדמות אותי. כולנו רוצים להצליח, כולנו רוצים להגשים את עצמנו. כולנו רוצים שדברים יבואו לנו בקלות. מצד שני, אנחנו מקבלים לדוגמה בבית, אמונה שמישהו שמעריכים אותו זה מישהו שיורק דם, עובד קשה. אז בסופו של דבר אנחנו מוצאים את עצמנו באיזשהו קונפליקט פנימי. רוצים להיות בשפע, להיות עשירים, שיהיה לנו הרבה כסף, רוצים שיעריכו אותנו, אבל מצד שני אנחנו מצליחים להעריך את עצמנו. אני רוצה לי להגיד הרבה לאנשים שאני נגיד מאוד מתחברת לראשו, אז הדברים שאני שומעת מהם זה הרבה פעמים גם על הרולס רויסים, וגם על העניין של לא כולם יכלו ללמוד אצל אושו, הוא היה לוקח כסף מהתלמידים שלו, וקונה בזה רולס רויסים, בזמן שלתלמידים שלו אין כסף. או רק מי שעשיר יכול ללמוד אצלו, או הוא לא פנה לכולם, רק למי שיש לו כסף. אז כזה, לפעמים אני יודעת מה לומר, כי זה לא מעניין אותי, כל כך האמת שזה לא מעניין אותי. מבחינתי המהות יותר חשובה לי גם ממי היה הסיפור של האיש, או מה היה הסיפור של האיש. אני יכולה להגיד שאושו בעצמו אמר שהוא גורו של העשירים. זה בסדר גמור. זה בסדר גמור, הוא תמיד אומר שה...
האוכלוסייה של האנשים עם הכסף זו אוכלוסייה שכביכול נשכחת ולא מטופלת. כי הם הכי סובלים בסופו של דבר, זה אנשים שהם מאוד מאוד אנשי עסקים, אנשים שהם מאוד תרודים בהרבה מאוד דברים. אז בהחלט כן, אפשר גם להיות גורו של עשירים, זה בסדר. אבל האמת היא שזה קשקוש. כי כשאני הגעתי לשניים בשנת 99, אני לא... סיימתי לימודי רוקחות, אני... עשירה בטח שלא הייתי. הייתי אחרי לימודים, את יודעת, לא באמת עבדתי. הגעתי לאודו עם קצת כסף שהיה לי בכיס. ובהחלט... גם הכניסה למרכז הבינלאומי של אושו בפונה, כמה שכולם מתלוננים שזה נורא נורא יקר, בואו שנייה, מדובר פה על משהו כמו 100 שקל ליום, וכל מה שמקבלים שם מהבוקר עד השעות הקטנות של הלילה, מדיטציות, פעילויות חברתיות, מסיבות, דמויים של סדנאות, זה פשוט כאילו משש בבוקר עד חצות. המקום פועל, בריכת שחייה מדהימה ש... באמת שנשמע מדהים. אז מקום שנראה כמו קלאב מד, אנחנו קראנו לו קלאב מדיטיישן. גדל. ממש קלאב מד. אז אני באמת לא חושבת שזה לעשירים, בואו רגע, כאילו... האמת שזה הבן אדם האחרון שדיברתי איתו, כזה יצא לי, זה מה שהוא אמר לי, וזה אמרתי לעצמי, אוקיי, זה מפריע לאנשים מסוימים, לי זה כרגע פחות מפריע, כאילו זה לא באמת מפריע לי, כי זה עדיין לא גורם לי... אני עדיין אוהבת לראות את הדברים שלו, את ה... לחוות את המדיטציות שלו, אז... כל אדם יכול לחוות את המדיטציות שלו. לא באמת צריך להיות עשיר כדי לתרגל אושו. זה באמת קשקוש. הסיפור עם הכסף שתלמידים נתנו לאושו, זה אנשים שהיה להם, והם נתנו באהבה. גם אנחנו אגב הולכים לפתוח מרכז אושו ב... תל אביב. יאללה, ספרי על זה. סופר בקרוב, סופר בקרוב זה מגיע. זה בהיריון כבר די הרבה זמן. ובהחלט, גם פה אנחנו מאוד נשמח לתרומות. יש לנו כבר אנשים שיצרו איתי קשר והם רוצים לתת תרומות למקום. מדהים. וולקאם, למה לא? אנשים שרוצים לתרום למען הקהילה שיהיה מקום לעשות בו מדיטציות ולתרגל ולהיפגש בית בתל אביב, להיות בו. בטח, למה לא? נכון. בהחלט. אז בהחלט, בהחלט. בהחלט. גם לאושו היו תלמידים שתרמו כספים, ואגב, כמו שאמרתי, הרולס רויסים זה דווקא השקעה מעולה, אבל גם היום כשאת תגיעי למרכז של אושו בפונה, את תראי שהמקום הוא בטוב טעם, הוא באמת זני, הוא יפהפה, הוא מושקע, הוא נקי, מי שתייה זורמים בברזים, האוכל מגודל בחוות אורגניות עם מי שתייה. לשמור על רמת היגיינה כזו וניקיון ויופי וטיפוח כזה, עם גני זן מדהימים בהודו, שיכולה להיות ג'יפה, אנחנו יודעים, יש שם הרבה מאוד עלויות. אז אני חושבת שמאוד קל באמת לשפוט ולהביע דעה, אני, ההצעה שלי היא תמיד קודם כל לחוות ולטעום. נכון, בהחלט. אז בוא נראה, אני ככה, מרוב עשיתי כמה דברים שלו, כמו שאמרתי קודם, ואז כזה נחשפתי לשירים שיש שם, באשרם, שירים שקורים שם, בואי תספרי קצת על זה. אז את יודעת כמה אני אוהבת שאת שערה את השירים שלו. כן, הוא היה שירים מדהימים. כן. אומרים השירים של אושו, אבל זה שירים מעולמו של אושו, זה לא שירים שאושו כתב כמובן. זה שירים, שירי לב, זה שירים שעוזרים לנו לפתוח את הלב. עוזרים לנו להרגיש, להתחבר לכמיהה שלנו, למקום העדין בנו יותר. ככה הם מוססים את כל ההגנות שלנו. ויש הרבה מאוד שכתבו שירים ומנגנים אותם, יש את מילה רפא. כן, שירים ממש מרגשים. כן,
שהיה פה בארץ. גם הלחנים מאוד מרגשים, וגם המילים. אז אולי נשאיר ככה איזה... אני? לשיר? כן, תשאירי איתי. יאללה. אולי נשים את זה, אבל גם עם השיר האמיתי. תשמעו, ואנחנו נשאיר יחד איתה. לא, כאילו חשבתי שזה יהיה עם איזה... כן, שאנחנו נשאיר? כן. אז יאללה. זה יכול להיות מרגש כזה. מה בא לך לשיר? בא לי את זה, הכנתי את הקודם, ואז אני... ובא לי גם על זה, אז כאילו, אני לא יודעת כמה זמן יישאר. הקודם זה שיר הסניאס שלי. כן, נעבור עליו. כן, נשמיע אותו. כן. אני אוהבת אותו נורא. זה שיר שאני ממש אוהבת. Let the way of the heart, let the way of the heart, let the way of the heart shine through. Let the way of the heart, let the way of the heart, let the way of the heart shine through. Love upon love upon love, whole hearts beating as one. Light upon light upon light, all disappear into one. Let the way of the heart, let the way of the heart, let the way of the heart shine through. Let the way of the heart, let the way of the heart, let the way of the heart shine through. אחת שרה יפה כפרה. גם את. תקשיבו, אני מרגישה שכל כך אין זמן להכניס בשעה את כל החומר הלא שהוא, אפילו לא רבע הספקנו, וזה מה זה מבאס, אבל בא לי לשיר עוד שיר. של הסניאס. אולי תסבירי גם מה זה סניאס. מה זה? אנשים לא יודעים. אז בגדול, כשמישהו לוקח על עצמו סניאס, זה בעצם אומר, סניאס זה בעצם אומר להפוך להיות תלמיד. כשמישהו לוקח על עצמו סניאס, הוא למעשה אומר, אני עושה פה איזשהו תהליך של לידה מחדש, אני מתחייב מול עצמי לחיות את החיים שלי במודעות, בערנות, בצלילות, לא כמו רובוט על אוטומט. ביום שהוא בעצם מחליט לעשות את זה, אז עושים לו טקס כזה מאוד מאוד חמוד, והוא מקבל שם. אני בעבר קראו לי עינת, וב-25 לספטמבר 99 קיבלתי את השם צ'טנטה אריקה. כל שם בעצם הוא לקוח מסנסקריט, ויש לו משמעות, והוא בעצם נותן איזשהו כיוון שמה אנחנו בעצם רוצים לתרגל בחיים שלנו. זה השם של השיעור שלי, זה לא השם שלי. ואז השם מזכיר לי את השיעור כל הזמן. נגיד אני רוצה לתרגל אהבה, אז יקראו לי אהבה, נגיד, אולי. וזה מדהים. זה כאילו קוראים לי כל הזמן בשם של השיעור שלי, ואז אני נזכרת. גם אני זוכרת שבעצם היה איזשהו רגע שבו פתאום חוויתי את עצמי מאוד מאוד שונה ממה שהכרתי בישראל, ברוקחות, בסביבה הרגילה שלי, ופתאום הייתי חופשייה. ואותו רגע הבנתי שאפשר גם אחרת. ולתחושה הזאת באו ונתנו שם שקוראים לו טריקה. וברגע שאנשים קוראים לי טריקה, הם... במיוחד בהתחלה זה היה מאוד מאוד משמעותי. זה החזיר לי ואשרר לי מחדש את אותה חוויה. וזה מאוד מאוד יעיל בתרגול הרוחני שלנו. מה זה טריקה? טריקה זה כוכב קטן. ומה המשמעות? צ'טן טריקה, כוכב קטן של מודעות. או, וואו. להזכיר לך שאני הגעתי לשם אפילפטית. היום כבר לא. וואו. כן. אז מודעות זה היה משהו שהיה קשה לשמור עליו. מה זה מזכיר לך כוכב קטן של מודעות? מה זה מזכיר לך? מה זה... להישאר מודעת, כי אחת הסיבות שבעצם אני
פיתחתי אצל עצמי אפילפסיה בצורה מאוד מאוד חמורה. היה איזשהו מקום שבו אני ברחתי מהמציאות, התנתקתי. התנתקתי מעצמי, התנתקתי מהמציאות. זו הייתה איזושהי דרך. אפרופו תרפיה שדיברנו מקודם, עשיתי עם זה המון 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 עבודה. עבודה של היפנותרפיה, עבודה עם תת המודע, שזה בעצם מה שאני עושה היום בקליניקה שלי. לא רק כמובן עם מחלות, אלא עם כל מיני הרגלים. והיום אני יכולה להגיד שאני לחלוטין משוחררת מהאפילפסיה. והאפילפסיה הפכה להיות איזשהו כלי מדהים שהוביל אותי על הדרך. אז כוכב קטן של מודעות זה באמת תזכורת להישאר מודעת, עירנית. אז חברים וחברות, טריקה, אפשר למצוא אותה בפייסבוק, איפה אפשר למצוא אותך ואת הפעילויות שלך, ובכלל, אם את יכולה לתת גם קצת פרטים על איך לאתר את המרכז החדש שהולך להיפתח. אז אני אשמח מאוד. אז קודם כל, בפייסבוק אפשר למצוא אותי, יש לי 5,000 חברים כרגע, זה סגור איכשהו, למרות שפתחתי עוד פרופיל בעברית, אבל הוא מאוד בחיתולים. יש גם חברים של טריקה. אז אפשר למצוא את הקבוצה החברים של טריקה, אפשר למצוא את העמוד העסקי שלי, שזה טריקה אימון לשינוי, שם אני מעדכנת על כל הפעילויות, ויש את העמוד שלנו של אושו TLV, פשוט כמו ששומעים באנגלית, אושו TLV, שם אנחנו מעדכנים על המרכז החדש שלנו, שעומד להיפתח בקרוב, אני ככה אגיד עליו כמה מילים, זה קבוצה של תלמידים של אושו, תלמידים ותיקים יותר וגם כאלה ש... בוא נאמר, ותיקים מאוד וכאלה שכמוני, 19 שנים ואפילו כאלה שפחות, שהצטרפנו יחד וכל אחד נותן בעצם את האהבה שלו, הכישרון שלו, היכולת שלו, וביחד הצלחנו בעצם להקים משהו שעוד לא היה כמוהו. זה משהו שהולך להיות באמת בית לקהילה, לא רק הקהילה הסניאסית, לכל מי שרוצה להכיר את המדיטציות, את המיסטיקן, הפילוסוף, להכיר את הדבר. הוא לא חייב להכיר את אושו, זה לא על אושו. שיטות ריפוי, כמו כל שיטות ריפוי, כמו כל שיטה אחרת של ריפוי. זה לעשות מדיטציה, זה מבחינתי כל... להכיר את התרפיות. אדם שרוצה להגיע ולחוות מדיטציה ולקחת אותה לחיים שלו גם כן. אז זה יהיה בתל אביב, זה יהיה בקו הרכבת, זה יהיה נוח לכולנו להגיע גם לפרדס חנאים כמוני. ואנחנו נורא נורא מתרגשים. אני גם מתרגשת, כי סוף סוף יהיה לזה מקום קבוע ולא כל פעם אולם אחר, או מקום אחר, או פסטיבל. כי באמת מגיע גם לסוג הזה של התרפיות, גם לאיש הזה וגם לך, ולכל האנשים שאוהבים אותו, מקום קבוע ככה להגיע ולתרגל ולמדות. ועוד משהו שחשוב, שאני לא יודעת אם נשאיר כבר או לא, אבל אושו מאמין שהאהבה היא התרופה, love is the answer. אז באמת חשוב לתרגל אהבה, אהבה זה לא דבר שאנחנו נולדים איתו, כמו שאמרת. אנחנו לא לומדים אהבה ביום-יום, אנחנו לומדים ההפך מאהבה, תחרות, ביקורות, שיפוטיות, אני צריך להיות יותר טוב, אני צריך להוכיח את עצמי, עבודה קשה, אבל מדובר פה על ללמוד אהבה ולפעול מאהבה ולהיות אהבה. אני אשמח שתגידי לזה גם כמה דברים. אני חושבת שאנחנו גם אומרים אהבה, ורובנו בכלל לא יודעים מה אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים אהבה. בגלל זה אצלו שכולם בעצם מרגישים, הדבר הראשון שהם מרגישים זה פתאום מרגישים אהובים כשהם מגיעים אליהם. אז האהבה זה מורכב, כמו שאמרתי מקודם, מהרבה מאוד דברים. ואנחנו קודם כל, הצעד הראשון זה לאהוב אותי. כי אם אני אוהבת אותי, אני מסוגלת לאהוב אותך. אם אני אוהבת אותי, אני מסוגלת להאמין שאת אוהבת אותי בכלל. אז אני חושבת שזה הצעד, בעצם הצעד הראשון, זה מאוד קל. זה מאוד קל לנו ללכת לפסטיבל או לסדנה, ובתוך מעטפת של יומיים, שלושה, כולם נורא נחמדים, וכולם נורא חמודים, וכולם עושים מדיטציה ורוקדים, אבל האתגר של החיים לא נמצא שם. אני מודעת לזה מאוד. אני חושבת שהאתגר, הדבר העיקרי זה ללמוד אהבה. ללמוד מה זה לאהוב אותי. ללמוד מה זה לאהוב מישהו אחר.
ואת זה לקחת אל החיים שלנו, לתרגל את זה ביום יום, ובאמת להשתמש באהבה, לא משהו כאיזשהו סלוגן, משהו היפי טריפי כזה, אלא אהבה אמיתית, כדי קודם כל להעניק לעצמנו, ואחר כך באמת לאחרים. אז אגב, משהו שאנחנו נתרגל ביום חמישי הקרוב. יא, אדיר. בוא נראה. טוב, אז הייתי שרה עוד איזה שיר אחד. נעשה אותו מהר כזה. יאללה. נלך על זה או על... One breath, הוא גם קצר. בוא נתחיל ביחד. Breath of eternity, one song becomes a symphony of hearts, meeting in harmony with you. Blessing one breath, breath of eternity, one song becomes a symphony of hearts, meeting in harmony with you. Blessing one breath. Wow. Love is the fire. יאללה, יש לנו זמן לזה, נכון? לא, אין, אבל תכלס, נעשה את זה מהר. נעשה את זה, מה זה מהר? מהר, רק את זה וזה. 1, 2, 3, 4. Love is the fire burning in the night. Your love is the fire in me. טוב, זה חלק מהשיר, אתם תיאלצו לשמוע את זה במועד מאוחר יותר. יכולים לחפש את זה ביוטיוב. ביוטיוב, נכון, תחפשו את זה, Love is the fire. אז חברים, כיף שהייתם איתנו פה היום. תאריקה, הרדיו החברתי הראשון, אתם מוזמנים להוריד את האפליקציה ולפגוש אותי כאן ביום ראשון ב-4. תודה גלילה. תודה תאריקה. איזה כיף היה. את מהממת, הרדיו החברתי הראשון, חברים, תורידו את האפליקציה.